Hi everyone, the next dance, להיות בשמחה תמיד, face to the center, cha-cha right, back to three, step, heel, yamanite left, face to the center, from here, maim, maim, three and four, and sway, sway, cha-cha-cha. חלק ראשון, אנחנו מושכים ימינה, צימוד ופתיחה, לאחור ולפנים, דרוך עקב פנים קדימה, ואז סיכול חילוף חוזרים, סיכול חילוף, 3-4, משקל וצ'אצ'ה, 7-8. Second part, sit, right, back to 3, up turn slow, and back to 3. The same facing out, sit, left, back to 3, turn, left, back to 3. We go in, אנחנו ממשיכים פנימה, דרוך נקודה, דרוך נקודה, סיבוב החוצה, משקל, משקל, זרוע. אנחנו עוברים לחלק שלישי, we go inside, part number three. Heel, two, three, four, both, left, right, yamanite left, and pivot, we turn right, off turn. Facing out, cha-cha right, cha-cha left, and then step, hop, hop, yamanite left, full turn. אותו דבר אנחנו יוצאים החוצה לחלק שלישי, עקב, שתיים, שלוש, ארבע, על שתיים, שמאל ימין, צעדה תימנית, פנינו ימינה, שבע, שמונה, מושכים ימינה, מושכים שמאלה, ציר על ימין, צעדה תימנית בשמאל. Continue, cha-cha with right, cross with left, face to the center, cha-cha-cha, and pivot turn, seven, eight. From here, the last part, number four, שימו לב לחלק רביעי, מושכים מימינה לקו, וגם בשמאל, צעדה תימנית פנים למרכז, אנחנו מדלגים שמאלה עם הידיים, שמאל, ימין. The same steps to your left, with your left shoulder. Cha-cha left, cha-cha right, yamanite left, turn, turn, and then we start from the beginning. מוזיקה בבקשה. כשהבוקר עולה והחושך ממשיך להעיר השעון מעורר מצלצל ואיתו הצפירות של העיר לא נרדמתי בלילה היה איזה זבוב לא פסיק לזמזם והכלב נבח ונבח על הכלב של השכן גם נגמר החלב המקרר רק זה מה שהיה לי חסר והחוצה שרציתי לשים רטובה איך כלום לא מסתדר דווקא עכשיו הכי חשוב לזכור להיות בשמחה תמיד, להיות בשמחה תמיד להאמין שהכל לטובה, לבקש רק בריאות ואמונה להיות בשמחה תמיד, להיות בשמחה תמיד להודות על כל מה שיש לחייך לעולם לא לפחד לרוץ קדימה הגיע היום לא דמיינתי שכל כך מהר החליפה מגועצת והחבר המלווה כבר צופר אמא כל כך מתרגשת אפילו ירדו לה כבר כמה דמעות האורחים מגיעים נשיקות חיבוקים רק בשמחות החופה מתחילה והרגל לא מפסיקה לראות והרב מתחיל לברך ולוחש לי לאוזן בסוד שדווקא עכשיו הכי חשוב לזכור להיות בשמחה תמיד, להיות בשמחה תמיד להאמין שהכל לטובה, לבקש רק בריאות באמונה להיות בשמחה תמיד, להיות בשמחה תמיד להודות על כל מה שיש לחייך לעולם לא לפחד לרוץ קדימה התעוררתי בבוקר מודה אני לפניך תמיד איך כולם מסביבי קופצים משמחה מאושרים בכל שנייה ביום, בכל מקום להיות בשמחה תמיד, להיות בשמחה תמיד
רק בריאות ואמונה, להיות בשמחה תמיד להיות.